יצאנו. היתרון. לא תקבל, שיר עזרה, שיר. לא באמת. יותר קרוב, יותר קרוב. יופי, מצוין. יופי, יציאה. יופי של הגנה, בודד. יאללה, בנות, שיר. יאללה, בנות. עוד, עוד, עוד. Yeah.
עזרה, יעל עזרה. Yeah.
Oh!
בואי קרים, בואי תוציא. קרים, בואי תוציא. נירים, תבואי לעזור לו לקבל. מיכל, תראי את השעון. תראי את השעון, תחזיקי. תחזיקי, אני אגיד לך מתי. תרפרו, תרפרו. רדי, רדי. תלו לי קצת שני. הלאה, תחי אותך, תחי אותך. תחי אותך. יש לך. תוכלי את הריבאות ועושים צהל, אני מפריע. ותתאים להגנה. רדו, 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 בניצה, בניצה, בניצה. טיים אאוט.
Thank you.
66 Thank you.
שיש שריקה לפני ה... יכול להיות שיש שריקה של השתי שניות האלה. את חייבת להפעיל את השתי שניות? לא, טוב, תן לי לשלוש שניות. לא, אז תפעיל לי רק את זה. יכולה להפעיל רק את ה-24. לא. אז איך היא הפעילה עכשיו? מה קרה לשתי שניות שסתרמת בלוח הראשון? בדרך כלל זה... תנסי, תשאר לך. אני מפחד שתהיה שריקה לפני. כן. מה אתה? עזוב, תעשי את ה... אל תעשי מה... תעשי מה שאמרתי לך, כי אולי תהיה שריקה זה יפריע. תגיד לאדם מתי להפעיל. אז אני אוריד לך. הוא מוריד את היד, תפעילי. אל תפעיל עשרה! ניצן!